ארץ, שיהיה להם משהו מתוק. אז תודה רבה על המורל ותודה רבה על התרומה. אנחנו כאן בארגון מורל לאימהות קוראים לכם, הצטרפו אלינו גם לדברים קטנים, גם למורל, גם לפרגון, גם לסרטונים. אנחנו כאן בשבילכם. אז חבר'ה, מפנק האריות איתי כאן. היידה, קבלו מה קיבלנו. של מלאכי ישראל, כי הם באמת מלאכים, העשייה, המעשים הטובים. עדי, תקשיבי. כן. כמה שאני וקובי שמחים שהזמנתם אותנו למקום הקסום הזה, וכמה שהיה כיף להגיע, וכמה שהיה נכון להגיע, וכמה שזה מגניב. חבר'ה, מעשים טובים זה הטרנד הבא. היידה. יופי, תודה רבה. וכמובן שאנחנו נתגייס בשבילכם, מורל לאימהות, ונרצה לראות אתכם עוד פעם כאן. ונתן מעשים טובים, ותמשיכו להפיץ את האור. היידה. פאנק. 2, 3. פאנק. עתירה ישראל, אל תירא. ניצחון באחדותנו, תוכנית יומית העוסקת באחדות העם, גמילות חסדים ואהבת חינם בימי ראשון, שני, שלישי וחמישי בין השעות 6 עד 7 בערב בערוץ מורל TV. הניצחון באחדותנו. אז ערב טוב לכולם, איזו התרגשות, הניצחון באחדותנו. תוכנית הטלוויזיה שנמצאת בימי ראשון, שני, שלישי וחמישי עם אנשי עשייה, אנשי אמת וחסד של ארגון מורל לאימהות והמשפחה, מורל TV. אני נרגשת היום בפאנל שלנו, כמובן יש כל כך הרבה אנשי נתינה ועשייה היום אצלנו, וכל השבוע וגם שבוע הבא אתם מוזמנים לצפות ולשתף, כי מגיע להם פרגון גדול. בנוסף מוזמנים להמליץ. אם יש לכם מלאך שאתם מכירים אותו, של נתינה, בכלל נתן כל השנה, או רק עכשיו במלחמה, אנחנו רוצים לדעת, כתבו לנו, ארגון מורל לאימהות והמשפחה. אנחנו נציג לכם פאנל מרשים היום, של אנשים שעשו דברים מדהימים בזמנים האחרונים, ובכלל, פתיח ונתחיל. איזה מעשה טוב עשיתם היום. איזה מעשה טוב עשיתם היום. פרויקט מיוחד למען אהבת חינם. קחו על עצמכם לעשות מעשים טובים למען ערבות הדדית ולאחדות החברה. אז איזה מעשה טוב עשיתם היום. מורל לאימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. אז חזרתם אלינו, הניצחון באחדותנו, תוכנית טלוויזיה במורל TV, ואיתי פה יש צוות מדהים. אני אכיר לכם, עליזה עבדי שנמצאת, אשת עשייה מדהימה ונתינה, עוד מעט נדבר ונראה לכם. מירי גונן המקסימה שלידי, גנון, חברה יקרה ומכרה מזה זמן, פעילה חברתית ומאמנת אישית, ואלכס שלנו המדהים שהוא פעיל חברתי, והוא גם הוביל את מהלך הסנדוויצ'ים הכריכים לחיילים, אצלנו מורל לחייל, אנחנו קוראים לזה. אז ערב טוב, בוא נתחיל עם אלכס. ערב טוב, אלכס. ערב טוב. אז איזה כיף, אלכס, הכרנו אותך שבעצם באת לתרום למורל לאימהות, לחיילים, משחות שיניים קטנות לשטח, לחיילים הקרביים, ומפה התחילה היכרות, והתחלת, חברת אלינו בעצם לכל פרויקט הכריכים. אני אסביר רק לצופנו לפני, ארגון מורל לאימהות דוגל באחווה ואיחוד בין עמותות, בין אנשים, והתחלנו פרויקט כריכים לחייל, מורל לחייל, פרויקט כריכים שמגיעים לכאן עשרות מתנדבים בימי רביעי, כל מי שרוצה להתנדב מוזמן אלינו בימי רביעי, ואנחנו מכינים כריכים לחיילים, ועם הצוות שלנו ועם אנשים מתנדבים, משנעים את זה למוצבים בצפון ובכלל בארץ. אז אלכס חברנו, אלכס בוא תספר לי ככה על החוויה שלך של ההתנדבות, איך ההרגשה, ואולי גם נשמע ממך קצת כמה מילים על מורל לאימהות. אוקיי, אז קודם כל נתחיל מהסוף. המורל לאימהות שמחתי מאוד להכיר. חיפשתי בזמננו הקשים איזשהו מוסד
להירתם לעזרה, ואני שמח שהוא קיים פה, ואתם עושים עבודת קודש, ואני שמח להיות חלק מזה. והתחברנו בצורה מדהימה, כולם פה עם מורל גבוה, כולם בקטע של לעזור לחיילים, ובכלל למדינה. ואני הרתמתי, ואני שמח שהניסיון שהיה לי בתחום האוכל, זה בא פה על גבי ביטוי, חשוב מאוד. אני רוצה רק לסבר לכם את האוזן. אלכס עשה פשוט כמו חיילים. עמדת עטיפה, עמדת לחמניות, עמדת ירקות, עמדת מילוי של הכריך. היו כאן מעל 100 מתנדבים, והיה גם עמדת ברכות ועמדת אריזה וכולי. אלכס, כמו חיילים, פיקד על זה, בזמנים, ואפילו לפני, הכריכים יצאו טריים לחיילים. מדהים. זה היה פשוט מדהים. כי זה לא משנה מה אתה עושה. זה לא משנה מה אתה עושה, איזה עשייה. סדר וארגון חייב להיות. זה נחמד מאוד שאנשים באים להתנדב, כמוני, אבל כל אחד צריך לדעת את חלקו, כי בסוף זה יהיה בלגן, ואנחנו לא רוצים, כי יש מספיק בלגן גם ככה בחוץ, מעבר לזה. אז גם הסנדוויצ'ים שעל פניו זה נראה פשוט מאוד, אבל היות ויש 20-30 איש מתנדבים, כל אחד צריך לתת חלקו, אבל בצורה מסודרת, שהסנדוויצ'ים יצאו בצורה הכי יפה, הכי נקייה, עטופים, עם ברכות, עם שמחות, עם הכל, והגיעו לחיילים שלנו. מדהים. בגלל זה, סדר וארגון חייב להיות בכל מקום. אני יכולה לשאול אותך שאלה אישית, אלכס? בוודאי, בוודאי. מה הרגשת שהיית כאן? הגעת למורה לאימהות, הכרת פה את הצוות, זה היה היכרות ראשונה שלך לפני מספר שבועות. אני רוצה לשמוע מהחוויה האישית שלך, מה אתה חווית כשהגעת לכאן? אני חוויתי בצורה ראשונה, קודם כל, סוג של ברכה שנפלה עליי בהתחברות איתכם, בשעה כזאת קשה, שאנחנו פה יכולים לעשות דברים יפים, כמו כל המדינה, ממש כמו כל המדינה. אנחנו נרתמנו לנושא הזה, ואנחנו עושים פה, ואני ממש שמח להיות חלק. ואחרי הכל, כשגיליתי פה אנשים יצירתיים פה, ונחמדים, וטובי לב, אז אני מבחינתי גם כן פתחתי את הלב שלי כמה שאני יכול, לעשות את העשייה הזאת כמה שיותר טוב, כמה שיותר שיהיה לנו פה שמח גם איכשהו, בשעות הקשות כאלה. אז א', תודה רבה, זה כיף להרגיש שמגיעים למשפחה, כי אנחנו מגדירים את עצמנו כמשפחה, ופותחים את הלב, ופותחים את הידיים לכולם, להצטרף אלינו באמת לעשייה חיובית בלבד, ללא אינטרסים, ללא פוליטיקה, ללא מחלוקות, ללא תחרות, אלא עשייה נטו למען הקהילה. בהזדמנות הזאת אני ככה נשאל את הפאנל פה כולם ביחד, אני מרגישה שבזמן האחרון הרבה אנשים יותר פותחים את הלב. מה זה פותחים? יש התרגשות מאוד גדולה בכלל להסתכל על עם ישראל, מה שהוא עושה. אבל בכל מקום, בכל הזדמנות. עכשיו, זה לנוכח המציאות המאוד לא פשוטה הזאת, לדעת איך דווקא שם האחדות שלנו היא כזו עצומה, אין דבר יותר מרגש מזה. לכן. ועכשיו בפרט, אנחנו, בכל מיני היבטים, אם זה עבור המפונים, אם זה עבור החיילים, אם זה עבור, אני בעצמי אישה של מילואימניק. אני אחר כך אדבר על מה אמורה לאימהות פה, איך סייעה עבורי גם, אבל לדעת שמספיק שאני פונה אלייך, וגם בכלל, עם ישראל עצמו, מעלה פוסט, וואי, בכיף, ומכינים לי אוכל חם, כדי שאני אשלח לבעלי ולחבר'ה שלו בצבא ובבסיס, זה עושה עולם, פשוט עושה עולם. נכון. אני רוצה דווקא לומר שאני באופן אישי הרגשתי עליית מדרגה בתקופה הזו, ומאחר והעשייה החברתית שלי בעצם היא ללא תנאי וללא בחירה, היא 365 ימים בשנה, חוץ משבת כמובן, אז אני מרגישה שבעצם אני נוגעת בהמון המון תחומים. אני בישלתי ל400 מנות של חיילים, גייסתי קבוצה חברתית של אנשים פרטיים שאני חברה בה, וכולם פתחו את הארנקים, וכולם נתנו כסף, ומהכסף הזה קנינו. וחברת הסיטואציה הראשונה, מתקשרת אליי אימא של חייל מיבנה, ואומרת לי, הבן שלי נמצא פה ושם וזה, ואין להם אוכל חם. עצרתי רגע ואמרתי, רגע, מה, מי שלח אותך אליי? אמרו לי לפנות לעליזה והכל יסתדר.
יצאתי הביתה, מהבית, ואני חושבת בעצם איך אני מארגנת אוכל לחיילים. כאילו, זה הרבה כסף, זה הרבה מצרכים, זה לוגיסטיקה. אני פוגשת חברה, והחברה אומרת לי, תשמעי, אני לא יכולה לבשל לחברים. קחי 200 שקל, בבקשה, תקני את הסימה של חיילים, את יודעת. מדהים. ואני אמרתי, וואו, יש לי כבר שניצלים. משם הכסף התחיל לזרום, ומשם האוכל התחיל לבשל. אנחנו עוד נשמע את כל הסיפור ואת ההתנדבות, אבל אז מה שאמרת זה נכון, פתאום רואים אופקים חדשים של התנדבויות, שבעצם צצות, פתאום אם זה המעגל שלך היו ותיקים, פתאום התחלת להתפרס למעגלים אחרים וגם להכיר. אז יש פה איזה משהו באחדות שלנו, שגם פותח אפיקים, אם זה חברתיים, ככה אני חשה בכל אופן. לכידות. נכון. הלכידות בעצם נותנת לנו גם לפתוח אפיקים, אם זה חברתיים, אם זה הכרה יותר של אנשים, ואם בעצם לפתוח התנדבות יותר גדולה. אני יכולה להגיד באופן אישי, ואני גם רוצה לפנות לצופים, שמאוד חשוב גם לא לשכוח, כי כולם עכשיו באהבה לחיילים, הרצון לתת, הרצון לעשות, ויוצא מצב שקצת לפעמים המשפחות או סוגיות אחרות בחברה, קצת נזנחו אני חושבת, פחות שמים עליהם דגש. אז פה אני רוצה לקרוא לכל הצופים ומי שצופה בנו, בבקשה, אל תשכחו. האחדות והלכידות שבינינו היא לא רק עם צבא הגנה לישראל, כמובן שהם הכי חשובים, ואנחנו העורף הגבית שלהם והכל. אבל חשוב גם לא לזנוח את האנשים הקטנים, את השכנים לצידנו, והעשייה הטובה והאחדות היא גם בין אדם לשני. אם זה סבלנות בכבישים, סבלנות בעמידה בתורים, אם טיפה לשים דגש ולהגיד רק רגע, אולי עבר עליו יום קשה יותר, אולי המצב משפיע עליו יותר, ולכן הוא קצת כועס, להיות סבלניים, והכי חשוב, אכפתיים אחד לשני. אני רוצה ככה, אנקדוטה קטנה לפני שאנחנו ממשיכים איתך, עליזה. קרה לנו מקרה מאוד יפה. אני תושבת קריית ביאליק, והעלו פוסט על בחור שאני מכירה אותו מעל 30 שנה, הוא עושה שם את האגרוף, דוד פורט, בצור שלום. איש מדהים, אני מכירה, אני יודעת מה הוא עושה שם עם הילדים, ילדים גם שאין להם, נמצאים אצלו בחוג והוא מתחזק אותם. שבוע שעבר היה ונדליזם מאוד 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 קשה במקלט שלו, ובעצם הרסו לו, שברו את המזגן, גנבו שם ציוד וגם שברו את המראה. מה שבעצם קורה שהמקום לא כשיר לקלוט חזרה גם כמקלט, וגם לא כשיר חזרה לקלוט את הנוער שמגיע. זה גרם מאוד מאוד עצבות. אני הרמתי את הכפפה והרמתי פוסט, ובאמת אנשים טובים בדרך פנו אלינו, כתבו לנו, אבל אני רוצה לציין אחד מהם, קירור המפרץ. אני מבקשת מכל הצופים, תעקבו, תפרגנו אחרי אנשי נתינה, כי אנשים שנותנים, המסעדות, אנשים שנותנים מכספם, מהחנות, זה הכסף שלהם, זה הפדיון היומי שלהם, ולכן חשוב גם לדאוג לפרגן להם חזרה, ולתת להם חזרה את הטוב. מדהים. נכון? מדהים. אז קירור המפרץ, אני מודה לך באופן אישי, נפתלי והבן שלו אודי, איזה מדהימים, הגעתם בהתנדבות מלאה, תיקנתם מזגן שנקרא מהשורש, עבדתם שם מעל 5 שעות על מנת להכשיר גם לתושבים שיהיה להם במקלט מזגן, וגם לילדים בחוג. זה דברים מרגשים וקטנים, ואנחנו נתקלנו עוד מלא דברים. אני אתן לכם עוד דוגמה. הכריכים שעשינו. אנחנו מאמינים בלקחת פרויקט ולהעביר אותו הלאה. כי למעשים טובים בעצם, אין תחרות, נכון? אין גבולות גם. אין גבולות. ואז קיבלנו טלפון ממס הכנסה. כן, נלחצתי בהתחלה, אבל הם רצו את הכריכים. ועשינו כריכים במס הכנסה. ניתן לראות את זה בפייסבוק של מורה לאימהות. לא. כן? באמת? כן. מס הכנסה? מס הכנסה. חברו שם כולם ועשו כריכים עם מתוקים ושבקיות וכולי, ושלחנו את זה לגדודים, קנו גם תחתונים וגרביים מכספם האישי, אבל התאגדו שם כולם, מס הכנסה בעכו, ואז זה עבר לחברת חשמל, למחלקת יבוא, שגם שם עשינו ושיננו את הכריכים, ואחרי זה גם מירי תרחיב, כי היא הייתה אחת מהמקבלות, והמשכנו הלאה, ועוד אנשים מתקשרים אלינו, אנחנו גם רוצים, ופעוטון טלי בעכו, שגם עשו כריכים, 400 כריכים לחיילים, והוציאו את זה מעכו. זאת אומרת, תראו איזה יופי. הנתינה והעשייה היא כדי להעביר הלאה. היא כדי לתת לאחרים גם לעשות את המצוות, גם לעשות הטוב, ולהראות להם איזה יופי. ולכן, בארגון מורה לאימהות, אנחנו מאמינים להעביר את זה הלאה. אלכס, תודה רבה, אנחנו נמשיך. נעשה מעברון קצר וחזרנו. איזה מעשה טוב עשיתם היום. איזה מעשה טוב עשיתם היום.
פרויקט מיוחד למען אהבת חינם. קחו על עצמכם לעשות מעשים טובים למען ערבות הדדית ולאחדות החברה. אז איזה מעשה טוב עשיתם היום? מורה לאימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. אז כמו שהפרסומת אומרת, איזה מעשה טוב עשיתם היום? אל תשכחו, אנחנו עושים מעשים טובים, ואם אתם שוכחים, בואו אלינו לארגון מורה לאימהות, יש לנו סטיקרים, ויש לנו צמידים, ויש לנו מגנטים לשים על המקרר, שלא תשכחו לעשות מעשים טובים. אז ערב טוב, עליזה, מה שלומך? ערב מצוין, טוב מאוד לשבת כאן ולהשתתף בפאנל הזה. אני גם כל כך מאושרת שהגעת, אני עוקבת אחרי אנחנו מכירות. מכירות, כן. וההיכרות מדהימה, כי את עושה כאלה פרויקטים מדהימים. תודה. והספר שלך, תודה רבה. הספר שכתבת, תודה. גם השם שלו, יש לו ככה נוכחות נוסטלגית ישנה מקשרת עם ערכים. ככה אני קוראת, עוד מעט תסביר לנו. אז בואי נתחיל פרה פרה. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להגיד שעולם חסד ייבנה. מכאן בעצם מתחיל העולם שלנו הטוב, וכולנו בשאיפה לעולם טוב יותר. העשייה הטובה יוצרת השראה אצל אחרים. אנשים רואים שמישהו עושה טוב, רוצים לעשות גם. וככה זה מתגלגל ומתגלגל ומתגלגל. אני למעשה באה מבית שאבא שלי היה מתנדב סדרתי, למרות שאמא שלי לא תמיד הסכימה איתו, אבל הוא בדרכו שלו עד יומו האחרון, ובעצם הנחיל לי את הדרך הזו. כל השנים אני עוסקת בנתינה ובעשייה, אבל אני חייבת לציין שבגיל 37 עמדתי על פרשת דרכים. או שאני הולכת לפוליטיקה, או שאני הולכת לוולונטרי. הלכתי לפוליטיקה, כי אמרתי שלוולונטרי אני אגיע כשאני אהיה מבוגרת. אז היום אני בוולונטרי כבר 10 שנים בצורה שוטפת ורציפה, והצלחתי ממש ליצור, לבנות מיזם חברתי לבני הגיל השלישי, לא לבד, יש קרדיט לאנשים שהיו שותפים, להנהלת מתנ"ס דורות ולשותפה שלי ולאנשים שבעצם מגיעים אלינו. היום יש לנו מיזם חברתי לבני הגיל השלישי, שנקרא זהב בדורות. יש לנו מסד של 600 אנשים. מתוך המיזם הזו אני פורצת לעוד ענפים. הקמתי קבוצה שנקראת אלמנות ואלמנים. ממשיכים בחיים אלמנות ואלמנים, 2023. אלמנים ואלמנות שנפגשים למטרות חברתיות, השראה ותוכן. התחלתי להקים גם את לשכת בני ברית בקריית ים, אבל עם כל הצער, לצערי, זה לא הלך, וזה בסדר, אני לא נכנסת לצרה ומצוקה עם זה. עכשיו יש לנו מיזם של סורגים, המתנדבים שלנו סורגים, אני גם רכזת מתנדבים יישובית מטעם המתנ"ס, ואני גם רכזת מנחי חוסן. בקריית ים, נכון? בקריית ים, אני בקריית ים, כן. עכשיו סיימנו קורס של מנחי חוסן זהב, אנחנו מקיימים סדנאות לאזרחים ותיקים. דרך אגב, בזמן שאת מדברת, אז רואים את כל העשייה שלך ברקע, ההתנדבותית וכל מה שהיה עד עכשיו, אבל גם רואים אותך במקביל. אני בן אדם מאוד ריכוזי באופי שלי, אבל למדתי לבזר, ועכשיו אני מרגישה שאני מצליחה לגייס, אנשים נסחפים אחריי, ואני רק זורקת איזשהו רעיון, אז כולם יאללה מתלכדים, ויאללה כולם עושים, ויאללה כולם. אז מאוד מעניין, והיה לי איזשהו מיזם של כריך של אושר, שאולי בהזדמנות הזו נוכל לעשות את זה עם... אז אני רק רוצה להגיד לכם שבדיוק, אז נכנס ככה לדלת פתוחה, אני אומרת, ארגון מורה לאימהות עכשיו בקשר עם כמה בתי ספר בקריית ים, על מנת להחזיר את כריך של אושר, אבל מתכונת אחרת, מתכונת בריאה, וכמובן שנשמח לשותפי פעולה והמשך. בשמחה. אבל ליזה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, את מתנדבת כל כך הרבה. את מכירה אנשים, את אשת ציבור, היית בפוליטיקה, היום בהתנדבות, ואת עושה הרבה דברים. ממרום גילך וניסיונך האישי, במצב של היום, תני לי איזה מילת מורל לאנשים שיושבים בבית, לאנשים שקשה להם, או איזה הנאה היית אומרת או ממליצה לאנשים לעשות כדי כן לחוש יותר טוב בלב. אחד הכלים שאני ממליצה עליו מאוד, ואני גם מיישמת אותו על עצמי, אני לא אגיד משהו שאני לא מיישמת אותו. אבל משהו במורל, אנחנו במורל. מוזיקה. אוקיי. כל אחד שישמע את המוזיקה שנעימה לו ומנעימה לו. תנשמו. ברגע שתנשמו נכון, תעשו לכם דמיון מודרך, תחלמו קצת, מותר לכם, אתם תרגישו הרבה יותר טוב. תנסו
להסיט קצת, תבשלו, תאפו, תסרגו, תדברו עם חברים. ותבואו להתנדב. ותבואו להתנדב. ואני מצליחה, אנשים מגיעים, אנשים באים, אנשים מאוד מאוד רוצים להתנדב. זה כיף. והם באים, תכילו אותם. לפעמים מגיעים אליי מתנדבים, ואין לי מה לתת להם להציע. אני אומרת להם, בואו, תתלוו אליי, אנחנו כבר נמצא משהו לעשות. ואנחנו מצליחים לעשות. מדהים. צריך רק לרצות ולבחור בזה. וההצלחה כבר תגיע. האנרגיות והחיוך שלך זה כבר ההשראה. אני מאוד אשמח שתגיעי גם למורה לאימהות להתנדב. אני רואה שאת אשת התמנון, אני קוראת לזה, אנחנו נשות חיל. עוד משהו? בבקשה. אני ליצנית חברתית, רפואית סלש חברתית. אני שבוע שעבר הייתי במלון דן עם קבוצה של חברים שגייסתי מתנדבים, ולהגיע עם האף האדום, חבל שלא הבאתי אותו היום, ולשים את הפאה, זה לראות את הילדים מחייכים, וגם את האנשים המבוגרים, עשיתי את שלי. מדהים, כל הכבוד, אשרייך על ההתנדבות ועל הרוח. לחייך כל הזמן, ולהגיד שלום לאנשים, גם אם אתם לא מכירים אותם. נכון. זה חוזר, זה עושה איזון חיובי. כמו שאנחנו אומרים בארגון מורה לאימהות, פרגון זה גם מילה טובה. זה גם מעשה טוב דרך אגב, כי אולי פרגנת לאותו בן אדם, הוא יגיע פתאום, היה לו יום קשה, הוא יצא מהבית קשה, פתאום הוא יחייך ויגיד, וואו, בזכות האישה שאמרה לי את המילה הטובה, המשכתי את היום כך. ממש. אז אכן, זה כל כך חשוב עליזה היום, בימינו אנו, לעשות מעשים טובים, לעשות דברים טובים, ונצא למעברון קצר ונמשיך. קדימה, קדימה, אהבה גדולה נבנה בפירמידה, זקוקים לעוד ידיים, לשמח עוד יותר. הניצחון באחדותנו, תוכנית יומית העוסקת באחדות העם, גמילות חסדים ואהבת חינם, בימי ראשון, שני, שלישי וחמישי, בין השעות 6 עד 7 בערב, בערוץ מורל TV. הניצחון באחדותנו. די לחרמות. די לחרמות. שתקתם, אתם שותפים. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. החלקת פרלוורה מחליקה ומשקמת את כל סוגי השיער, מואשרת באלוברה אורגנית ואבקת פנינים. החלקת פרלוורה. בואו נשמור על ישראל נקייה ונדאג לאיכות הסביבה. זה החמצן של כולנו. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. איזה מעשה טוב עשיתם היום. איזה מעשה טוב עשיתם היום. חברים, זה הזמן לחייך, לפרגן, לאהוב, לעודד, להיות אכפתים והוגנים, ובעיקר לעשות מעשים טובים. אז איזה מעשה טוב עשיתם היום. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. איזה מעשה טוב עשיתם היום? מחליטים לנהוג אחרת. פרויקט מיוחד למען אהבת חינם, ערבות הדדית ולאחדות החברה. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. זהירות בדרכים, זו לא המלצה, זו חובה. תצילו חיים, אל תהיו בזיזים. לא סתם יש כללים בדרכים. לא סופר אותך. מי אתה בכלל, יא אפס? צא מהאוטו, צא! כללה היא הצתה לתגרה. תהיו מופקים, להציל חיים. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. איזה מעשה טוב עשיתם היום. איזה מעשה טוב עשיתם היום. פרויקט מיוחד למען אהבת חינם. קחו על עצמכם לעשות מעשים טובים למען ערבות הדדית ולאחדות החברה. אז איזה מעשה טוב עשיתם היום. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. הניצחון באחדותנו, תוכנית יומית העוסקת באחדות העם, גמילות חסדים ואהבת חינם, בימי ראשון, שני, שלישי וחמישי, בין השעות 6 עד 7 בערב, בערוץ מורל TV. הניצחון באחדותנו. הניצחון באחדותנו, חזרתם אלינו. ימי ראשון, שני, שלישי וחמישי מחכים לכם. גם שתמליצו לנו על מלאכי ישראל, על אנשי נתינה וחסד, שעושים ממרצם ומזמנם לטובת הקהילה, וטובת חיילינו היום בעורף, בחזית, אנחנו בעורף.
וגם לעשייה טובה, אג'נדות חברתיות שנעלה פה. לפני שאנחנו ממשיכים למירי, אני רוצה רק להגיד לצופנו, ארגון מורה לאימהות והמשפחה דוגל בסוגיות ויזמות חברתית. כל יוזמה חברתית שיש לכם, אנחנו פותחים את דלתנו ושערנו לקבל אותה בברכה, לעשייה ביחד עם המתנדבים והפצה לכמה שיותר אנשים. פתחנו עכשיו מיזם חדש שנקרא פרנסה מטיבה. פרנסה מטיבה זה קבוצת וואטסאפ, חברנו עם הרבה ארגוני כוח אדם שבעצם מפיצים את ההודעות ישירות לקבוצה השקטה הזאת של מחפשי עבודה. כך ניתן וניתן לכולם בעצם למצוא פרנסה טובה בימים אלו, כי כמה שקשה והרבה אנשים בחל"ת, הרבה אנשים מחפשים כמו בקורונה, נתיב חדש. אז אנחנו כאן בשבילכם, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, מורה לאימהות, חפשו שם את הקבוצת וואטסאפ השקטה, מפורסם שם עם מודעה, פרנסה מטיבה, אתם מוזמנים, זה ללא עלות, כן? מדהים. אני יכולה להגיד שב-24 שעות היה לנו 225 אנשים בתוך הקבוצה, מחפשי עבודה, ובשבוע הודיעו לי כבר 4 אנשים שהתקבללו לעבודה. איזה יופי זה. אז זה באמת מחמם את הלב. כל הזמן יוצאים פה מהקופסה, שזה פשוט מדהים. נורא מרגש. זו המטרה, וכמובן להזמין את כולם ביחד איתנו, כל אחד והפרויקט שלו. אנחנו ניתן לכם את הקרקע הפוריה, ואתם תבצעו את היזמות החברתית, כמובן שהכל בחיוב ולטובה. אז ערב טוב למירי. ערב טוב. איזה כיף, איזה כיף. מירוש היקרה, אני מכירה אותך, אנחנו גם תושבות אותה עיר, אני גם עוקבת אחרי העשייה המבורכת שלך. מזה שנים, פעילה חברתית בכל רמה חברייך. נכון. כל מבקש עזרה או פנייה, את קופצת ישר על המציאה ורצה לעזור ולסייע. אנשים כלבבי, אשת חיל. תודה רבה. אז בואי את, שלך הבמה. בואי תספרי לנו קצת על עלייך. הנתינה. גם על הנתינה, גם על הנתינה שלך בימים אלה, גם על דברים מעודדים במורל, מסרים שאת רוצה להעביר חיוביים. אוקיי. זאת הפלטפורמה. אז קודם כל, אני חושבת שבעצם כשנולדתי, אז הנתינה הגיעה איתי לעולם. כאילו, כמה שניסיתי לפעמים לנסות קצת לאזן את זה, והכל לא הצלחתי, כי זה היה הרבה יותר חזק ממני. בכל אופן, אני מגיעה עם המון עשייה בבתי ספר, הייתי יושבת ראש ועד הורים, המון תרומה לקדם פעילויות לילדים, הפעלות למיניהם, נזקקים בקהילה. היום כיום, אם אני יכולה לדבר עוד הרבה, עשיתי גם אצל עליזה המדהימה, הרצאות לגיל השלישי, שזה גם ההתמחות שלי. אני גם אחות במקצוע, אני גם מאמנת אישית, ומתמחה בגיל השלישי, שרופה על האוכלוסייה הזאת שאין דברים כאלה. עשיתי שם גם הרצאות ללא עלות, מתוך אמונה ואהבה שיש לי המון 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 מה לתרום לאוכלוסייה. רק אתמול בערב נתתי הרצאה בנושא חוזרים לעצמנו. דיברתי על השגרה ועל העוצמה בשגרה, בברברוסה, שמאז ומתמיד זה היה פעם עוד בילדות ועוד איפה שגדלנו והכל, מתוך אידיאל של תמיכה בבעלי עסקים. הגעתי לברברוסה, שמנהל אותה סער המקסים. הגעתי לשם, נתתי הרצאה על באמת כמה כוח יש בשגרה, שבעצם אם אני מחברת את השגרה למה שקורה פה, בעצם זו השגרה הבריאה, שמעניקה לנו מילוי פנימי, כאשר אנחנו מתמודדים עם משבר כזה גדול במדינה. גם אם אנחנו לא מתנדבים מטבענו, אם לא ננסה, בעצם אנחנו לא נדע מה התנדבות יכולה להעניק לנו. אני יכולה להגיד שמירי בלי התנדבות היא לא מירי. אני לא מכירה את הדבר הזה. זה נותן איזה משהו בנפש. זה כאילו, אני יכולה להגיד לך, בתור אחות במקצוע, כדור לא משתווה לעוצמה שקיימת בהתנדבות. כשאתה יוצא בהתנדבות שאתה יודע שהשפעת על בן אדם אחד וסייעת לו להסתכל על העולם בצורה אחרת, גם בתהליכי אימון שאני עושה, יש לי נשים שעברו אצלי בקליניקה ללא עלות כספית, כפרויקט של פרו בונו, בגלל מצב כלכלי שלא התאפשר להם לשלם. ואני יכולה להגיד שעשיתי תהליכים מדהימים, נשים שיצאו ממצב שהגיעו עם ראש רכון, פשוט עם ראש מורם, שהתחילו להסתכל על החיים שלהם בצורה שונה. אני חושבת שיש בזה סיפוק שהוא מעבר לכל מילה. היום בעצם אני ואני גם רוצה ככה, אנקדוטה קטנה, אני ככה מתפרצת, כל עסק שרוצה לתת נתינה
לאנשים, לתושבים, לאזרחים, בואו אלינו. אנחנו ניתן לכם את הקרקע לפרגן לכם חזרה פרסומית. אתם נותנים, אנחנו ניתן לכם חזרה. אז אני פה פונה לכולם, כתבו לנו בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, מורה לאימהות והמשפחה, ואנחנו חזרה ניתן. אם את נותנת, אנחנו נשמח שתגיד את זה גם פה, ושיגיעו אליך נשים שצריכות באמת חיזוק בתקופה הזאת. אני רק אקטע את המלכה שיושבת פה, ואני רוצה להגיד שאני לא האמנתי שאני אגיע בכלל לעשות את מה שאני עושה. והיא הראשונה שהאמינה לי ובעצם נתנה לי, עדי, כן, הבנתם את הכוונה, והיא הראשונה שנתנה לי את ההזדמנות בעצם בקריית ביאליק, בתור אחת שקידמה את תרבות הנשים. וזה העניק לי בוסט מדהים, ומשם רק צמחתי וגדלתי. היום בעצם תהליכי האימון הם פותחים עולם. אני באמת אומרת, ואני מסתכלת פה ואני פונה לכל אחת ואחת מכן, או לא רק לנשים. אני מאמנת נשים, גברים ובני נוער. אם יש מישהו שרוצה לעשות תהליך ושינוי, ומתקשה כלכלית, אל תתביישו. תרימו טלפון. אני אהיה שם לקראתכם, יבוא לקראתכם, יהיה שם עבורכם, בשביל שאתם תוכלו לקבל את החיים שאתם ראויים לו. זה הכל. וואו, מרגש, מרגש. באמת, מגיע לכפיים, זה כאילו עשייה ונתינה. בלייב, לא הכנו, לא כלום, היא באה ונתנה. וכמו שאני אומרת, שרשרת של מעשים טובים, עוברים הלאה. אני עוזרת לך, את עוזרת זה, ואנשים בסוף הם כמו מעגל. זה כמו שאמא שלי תמיד אומרת לי, הר והר לא נפגשים, שני אנשים תמיד ייפגשו. שמרו דלת פתוחה, תדעו להיות טובים, כי אם לא תהיו טובים, זה באורחנו. משפט אחרון. חברים, אין תחרות בנתינה. כולנו יכולים לתת, אין אחד נותן יותר, אחד נותן פחות. אני יכולה היום להתקשר לעדי, ועשיתי את זה כבר מלא פעמים, ולבקש סיוע. אני, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, בעלי הוא מילואימניק, והוא עכשיו משרת בצפון. התקשרתי לעדי ואמרתי לה, אני בבעיה, אתם רוצים אוכל בריא, רוצים אוכל שיוכלו ליהנות ממנו. ויש לנו אימא מדהימה בכיתה, שקוראים לה לימור, והיא עובדת בחברת חשמל בחיפה, במחלקת יבוא. והם דרך עדי, ביחד, ביוזמה משותפת, ועדי הביאה לי את זה עד הבית, שינעו 100 כריכים עבור הבסיס וכל החמלים שנמצאים ביחד עם בעלי. לימור את מדהימה, עדי את מדהימה, מורל לאמהות, הדבר הזה זה מורל, זה פשוט מורל. זה מעניק עושר שאי אפשר להסביר אותו, החיילים האלה, כאילו מה זה סנדוויץ', אבל הסנדוויץ' הזה נעשה בהמון טוב, בהמון נשמה. בדרך הדבר הזה עולה להם חיוך. אם אפשר היה לצלם את כל החיילים, אז אתם לא מבינים מה היה קורה לכם פה. זה פשוט מדהים, זה פשוט מדהים. בנוסף לכריכים, הכנו ברכות, אני לא יודעת אם יצא לך לראות. של הילדים. עם הברכות, שהילדים מציירים, ויש שם מאחור התפילה לחייל לפני שהוא נכנס. יש שם בצד השני את המורל לחיילים. הילדים מציירים, אנחנו נותנים את זה, וזה הזמן להגיד תודה רבה לבית ספר רקפות בקריית ביאליק לילדים, שהגיעו עם לימור. יש לנו גם סרטון, אנחנו נעלה להגיד לה תודה. זאת אימא שלקחה יוזמה, לקחה 400 ברכות, נתנה את זה לבית ספר, בעצם לרקפות בקריית ביאליק, והם כתבו מכתבים לילדים. זה פשוט יפה, אתם לא יודעים כמה החיילים מתרגשים מההודעות האלה. עכשיו, בנוסף לזה, הוספנו עוד משהו. וכל מי שיש לו, אני גם פונה להביא אלינו. אספנו 10 אגורות, ועשינו בעצם פדיון הנפש לחיילים ביחד עם הברכה. אומרים שמי ששם כסף בנעל זה כמו פדיון הנפש. יש איזה בתורה, אני לא ארחיב ולא מתפקידי להרחיב, אבל תקראו על זה, שמנו לחיילים את פדיון הנפש בברכה. כמטבע ארוז עם ברכה על זה. אז כל הדברים הקטנים המרגשים האלה, זה הדברים שפתאום שאנחנו רואים באותות מלחמה, שהמעשים האלה הם פשוט מעוררים את הלב. הם פתאום נותנים לנו מראה מה אנחנו יכולים להשתפר, איך אפשר לשפר את המידות שלנו, את העשייה שלנו. זה פשוט מדהים. והכל עם אנשים יזמים שאנחנו אוספים ביחד מאגדים, על מנת לתת קרקע פוריה ליזמות חברתית קהילתית. מדהים. מדהים במרגש. אז חבר'ה, מה לקראת סיום? אני רוצה לשאול אתכם שאלה, כמו שאני שואלת את כולם, משפט מורל. איך הבן אדם שיושב שם בטלוויזיה וצופה בנו, ויעשה שיתוף, ויכתוב לנו גם מי הוא ממליץ שיהיה מלאך ישראל, הבא שלנו בתוכנית, איזה מסר אתם רוצים להעביר לו, שיעשה לו עכשיו טוב בבית, או המלצה דרך אגב, גם יכול להיות.
אני יכולה להגיד, בבקשה. אני יכולה להגיד שהמציאות חיים שלכם בידיים שלכם. להפסיק לתרץ, יש מלא אופציות איך לצאת מהקופסה ולעשות שיהיה טוב. יהיה טוב בחוץ, יהיה עוד יותר טוב בפנים, תזכרו את זה. תחייכו, תחייכו, כי החיוך בריא לבריאות. זה לא טיפשי, זה לא ליצני. תחייכו, תחייכו, תחבקו את עצמכם בכל בוקר, בכל ערב, ובכל ערב תגידו, מה עשיתי היום טוב לעצמי, וממני אני עושה מחר לאחרים. מדהים. ותצליחו, תמשיכו לחייך, לא לשכוח. מדהים, מדהים. הנה כבר אלכס מחייך, את רואה? כבר עשית אז א' כל זה מעשה נכון, טוב. תמיד טוב בחיוך, והמסר הוא פשוט, לא להתבייש. יש הרבה דברים שניתן לעשות, לאו דווקא בעידן של המלחמה, גם אחרי זה ייגמר. פשוט לקום ולעשות משהו. יש המון אנשים שצריכים עזרה, וכמו שמירי אמרה, זה לא נמדד, זה לא תחרות, אנחנו לא באולימפיאדה פה. כל אחד יכול לעשות משהו בתחום שלו, בממדים שלו, וזה יעזור. גם לנפש, גם לגוף וגם לכלל המדינה. אז לקום פשוט ולצאת, זה הכל. עדי, את ביקשת מאיתנו, כשאמרת לנו לשתף פוסט, ששלחת את הפוסט לגבי המכון של האגרוף. כן. אפילו לשתף, עכשיו לראות את זה, לשתף לכולם, להביא אנשים לארגון המדהים הזה, יש כאן מקום לכל כך מלא יוזמות, רק לשתף, בפלאפון, ממש נכנסתם, שיתפתם, לא מעבר לזה, זוהי כבר נתינה, נתינה שתעשה טוב גם אם היא לא רלוונטית לכם, לבן אדם אחר, ותבואו לפה, מרגש שאין מילים. ואם אתם עוברים ברחוב, ואתם רואים אנשים שעוברים, תחייכו עליהם. גם באוטובוס, מי שנוסע באוטובוס, יושב נוסע מולכם, תחייכו לו. תגידו שלום לנהג, תודה על הנסיעה, להגיד תודה, להגיד שלום, לחייך, עשיתם את היום. יודעת, עליזה, אפרופו לחייך ולהגיד שלום, כשאני הולכת ברחוב לאנשים, גם אם לא מכירה, אני אומרת שלום. היום בבוקר נסעתי ברכב, לידי עמדה אישה, קצת עצובה, הסתכלתי, פניתי, חייכתי. ואז היא חייכה אליי חזרה, והיא אומרת לי, וואי, כל כך הייתי צריכה את החיוך הזה. איזה יופי שחייכת אליי. אז תבינו שהפרטים הקטנים... אלוהים נוגע גם בפרטים הקטנים. בפרטים הקטנים הם לפעמים יותר חשובים. הערך בין אדם לחברו, הסבלנות, ללא תחרות, ללא פוליטיקה, ללא מחלוקות. וכמובן, אמרתי גם בתוכנית הקודמת, ואני אציין את זה עוד פעם, תאסר, תתאשר. אתם יכולים לשים לוגו על זה, או לעשות איזה סטיקר. תאסר, תתאשר. חברים, אתם לא מאמינים שה10% מהפרנסה, כשנותנים את זה למישהו אחר, הפרנסה חוזרת חזרה מובטח. תאסרו, תהיו ביחד. תחשבו, קחו קהילה, שכל הקהילה מאסרת ביחד. והמאסר הזה הוא תוצר ונותן חזרה לקהילה לפעילויות לילדים שלכם. זה יהיה מדהים. תאסרו, ואתם מוזמנים כמובן להגיע ולהתנדב בארגון מורל האימהות והמשפחה. אז אני עדי מעוז בתוכנית הניצחון באחדותנו. רק באחדות ננצח. ראשון, שני, שלישי וחמישי. ערב טוב, ואל תשכחו, לעשות מעשים טובים. קדימה, קדימה, אהבה גדולה נבנה בפירמידה, זקוקים לעוד ידיים, לשמח עוד יותר. מאי מרקט, מוצרים באיכות, שירות ואמינות, זה מאי מרקט. די לחרמות. שתקתם, אתם שותפים. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. החלקת פרלוורה, מחליקה ומשקמת את כל סוגי השיער, מואשרת באלוברה אורגנית